No, it's 5 minutes, right? I would like on the 5 minutes, provide some positioning and not going down to the, I'm okay. Not going down to features like I would do. It would be more technical, but I will take 5 minutes also to tell you that guys that happened to be in Munich in the 21 of this month, so they will be for free invited to the Supernova Planetarium, where the largest optical telescope is built. It's 4 billion times what we see. So this is one of the customers of the stuff we will show here. And I have only 5 minutes, so I will speak in Hebrew, so I can speak really fast. And please write down our names. My name is Ari Rosenbaum, and got it here in order for you to approach us later. And afterwards, if we will have 1 minute, we will be able to hear in this link Professor Yuval Noah Harari talking about decentralized and autonomous systems in a Stanford event that was 2 months ago. By the way, Stanford Aerospace and Robotics Laboratories is where BDS, the stuff we will talk about, the standard we will talk about, was incubated. So I will move to Hebrew in order to speak very fast. I only have 4 minutes and a half. And counting. Okay, first slide. אז BDS, אנחנו ממוצבים בצד הימני שלכם של הסלייד. רוב המערכות היום פועלות או ב-one-to-one או ב-one-to-many. אנחנו, המטרה שהסטנדרט הזה הגיע היא לעשות many-to-many connectivity בלהירים גבוהים של אפליקציה, זאת אומרת שכל נוד או כל software element יקבל את המידע שהוא צריך לקבל בדרך שהוא רוצה אותה, ושיקבל את המידע כמו שהוא רוצה, בצורה של many-to-many וברמה של real-time. זאת אומרת שפירים יוכלו לדבר ביניהם בצורה מאוד מהירה, גם הצידה מאוד מהר, וגם כלפי מעלה, כמו שרוב המערכות מדברות. וזה בא לידי ביטוי גם כשאנחנו רוצים לשכפל לא רק לצורך resiliency ולא רק לצורך redundancy, אלא גם לצורך שכפול וscaling של compute, לעשות כאלה דברים שנמצאים למעלה כביכול, להכפיל אותם, וכל אחד יזרוק ויעשה create של נתונים, ועדיין הסיסטם ידע לקבל את הנתונים, גם אם אני משכפל את זה, וגם ששכפול של נתונים כאלה, של קומפיוטים כאלה שנמצאים למעלה, יוכל להיות מסוכן ויוכלו לדבר ביניהם. שזה הופך להיות, גם ה-layer הזה הופך להיות בעצם פיר-טו-פיר. אז DDS מגיע כדי שמידע יגיע נכון לכל פיר. ה-layer הזה הוא מעל ה-IP, הוא אגנוסטי לנטוורקינג, הוא אגנוסטי ללהירים מתחת, הוא מדבר על להיר אפליקטיבי, אבל הוא יודע לתת הרבה מאוד מידע לגבי מה קורה כשהפיזיקה עוצרת. אם נוד רוצה לקבל יומידיטי ב-100,000 פעם בשנייה, אז אם הפיזיקה לא מרשה את זה, יוצאים קולבקים לספריות. RTI, Real Time Innovation, זה החברה שאנחנו מייצגים בארץ, זה הספריות הכי טובות ל-BDS שקיימות בעולם, ואנחנו מומחים ל-BDS. אז נעבור לסלייד הבא. זאת אומרת שאנחנו שוב ממוצבים כאן מצד ימין. קשה מאוד כשהארכיטקטורה של העברת המידע היא בצדדים השמאליים, קשה מאוד לייצר גרנולריות ופלקסביליות כמו בצד הימני שלכם של השקף. מצד שני, יותר קל לייצר ארכיטקטורות היררכיות שיש לנו גרנולריות כמו שקיימת בצד ימין של המסך. הנקודות האלה הן הרבה פעמים תורמות, אבל שוב, הרבה פעמים אנחנו רוצים לשכפל אותן, וזאת שאלה של תלות, עד כמה הנקודה הזאת תלויה בנקודה הזאת כדי לקבל את המידע, שלא נדבר על latency, שלא נדבר על דטרמיניסטיות והג'יטר שזה יוצר, הנקודות האלה המצויות. אנחנו
תמיד מעדיפים לדבר ישירות ולא מתווכים ולא מנהלים ושהמידע יעבור באופן רציף ולא להעביר מידע, הרבה פעמים מעבירים את כל המידע לנקודה מסוימת והנקודה מחליטה, את הקוד הזה של להחליט, נקודה מחליטה לאיפה המידע יעבור, צריך לתחזק, והרבה פעמים מיותר, גם מבחינת האוטונומיות של הנקודה שצריכה להיות אוטונומית ולהחליט איזה מידע צריך לעבור אליה ואיזה מידע היא מייצרת ומי צורך את המידע שלה. אז מה זאת אוטונומיה? אוטונומיה זה שנקודה כזאת רוצה לעשות אקטואשן, דקה, יפה, שנקודה הזאת רוצה לעשות אקטואשן או by cue או by command. כשאתם אומרים לי לזוז, אני מקבל move ממשהו, אבל אני הרבה יותר חופשי אם אני יחליט בעצמי לזוז, אם אני מספיק חכם בשביל להחליט לזוז, במידה וערך מסוים, לוקיישן של משהו, humidity של משהו, מהירות של משהו קורה, אני מקבל את המידע ואז אני זז, ואני צריך להיות, האוטונומיות שלי תגיע בעקבות ההחלטה שלי, גם אם אני מקבל מידע או גם אם אני מקבל פקודה, וצריך להיות שנקודות יהיו מסוגלות לעשות את שתי הדברים. עכשיו אני אעבור על use cases ועל דוגמאות של לקוחות, לא לפני, יש לי מינוס 30 שניות ואני מבטיח, על זה ידבר גל, על איך עושים את הדברים האלה עם סקלביליות, ועדיין הכל מתבסס באופן מבוזר, אבל סנטרלי מבחינת ההסכמות, כמו כסף, כמו דת, בשביל להיות סקלבל, צריך להסכים על דברים. נקודת ההסכמה של כל הנקודות היא סכמה במבנים, לא דומה לדאטאביס, רק שאין דאטאביס באמצע, זה הכל מבוזר. כדאי לכם להיכנס לאינדוסטריאל אינטרנט אוף תינגס, הארגון הכי גדול שקיים במערכות דיסנטרלייז, שממפים, הם לא מייצרים סטנדרטים, הם רק ממפים סטנדרטים, והם יצרו משהו שקוראים לו Data Bus Layer. קונספט, הם מדברים במסמך הזה, זה 120 עמוד על Connectivity Architecture Reference, כדאי להוריד את זה, זה 120 עמוד, אבל אחלה, לא מדברים שם על DBS בלבד, וגם איך לשלב עם QPG בתוך דברים יותר פשוטים, בתוך החיות האלה. ככה צריך לראות מערכת מבוזרת, זה מה שנקרא דאטאביס באוטומוטיב. מבחינת ארגונים אתם תראו DDS לא רק ברוס כמו שגל יסביר, אלא גם באוטוסר, הדעתי אוטוסר זה הבאס של הרכב העתידי. אנחנו בארץ, ברקם העתידי של צה"ל, באינטגרטד מודולר אביוניקס, בחיל האוויר, פייז, פיוטר אירבון קפביליטי אנבארמנט, NGVA, נטו, ג'נרל וייקל ארכיטקטור, סמארט, אלקטריק פאוור אנסל, מדיקל פלאג אנד פליי, הרבה מאוד אופן פור, שזה הפור שבא לקשר בין קלאוד לבין אדג'. כל הארגונים האלה תראו DBS בפנים כקונקטיביטי. אז אם לא הכרתם עד היום, זה RTI, פחות או יותר מספר הפרויקטים בשנתיים וחצי האחרונות, שתוכלו להתרשם. והנה הדקה האחרונה עכשיו באמת. דוגמאות ככה, חמש דוגמאות, כל אחת 10 שניות, 50 שניות, הנה, זהו. סימנס זה סינכרון, הדבר הזה זה 60 מטר, 70 מטר, צריכים להסתנכרן אחד מהשני, לקבל וודר, להיות תלויים אחד בשני מצד אחד, אבל לא להיות תלויים אחד בשני כדי לדעת איך להסתובב. פה יש 400 אלף נקודות שמדברים עם 300 אלף סוגי מידע שונים למערכת סקאדה הגדולה ביותר בעולם כדי לעשות לאנצ'ים. זה יורה פרוטונים לטומורים בתוך המוח, זה עושה בלנס ועושה מסנכרן את פעימות הלב עם הזרועות, כל הדברים האלה צריכים, וזה איפה שאתם יכולים להיות במינכן בעוד שבועיים, אם תרצו לקבל כרטיסים, תקבלו ממני, ושם ידברו איך הלפי מירורים מסוכנים ואימים לעצמם. והנה עוד דוגמאות של איפה משתמשים ב-DDL, זה Airbus, טאקסי, ויטול, פניימקרד, הייפרלוק, ועוד הרבה מאוד דוגמאות אחרות. זה תמונת שמיים, גם בישראל יש תמונת שמיים ו-DDS. תודה רבה, הנה גל, אימא של הפרימה קצת יותר.